רצינו לבדוק עד כמה אנשים בישראל אוהבים את הקפה הנמס שלהם. הקמנו בסופרמרקט מערך שלם של מצלמות נסתרות, והצענו לעוברים ושבים קפה איטלקי משובח ודמיוני בשם דולצ'ה. ניסינו לשכנע אותם בכל הכוח לוותר על הקפה הנמס שלהם, וזה מה שקרה. הנה, אשתך לוקחת קפה נמס עילית. את אוהבת קפה נמס עילית? תמיד, זה כן. זה מה שאני אוהבת. ניסיתי 100 טעמים, את זה אני אוהבת. אני משכנע אותך לעבור לקפה דולצ'ה, הקפה הכי טוב בעולם. אני נותן לך את זה בחינם. את מחליפה את זה בזה? לא. ואם אני אציע לך קפה נמס אחר, דולצ'ה מאיטליה, מאיטליה, מהאלפים. אבל אם אני אומר לך שאת לוקחת את הקפה הזה, במקום זה, באותו מחיר, לא תנסי אותו? לא. אתה רוצה שיהיה לך טלטלים כמו שלי? לא. אל תוותר. לא. אל תוותר. מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני אומר, קח את זה במקום זה. תחזור. לא? תודה רבה. רגע, קח את זה. אבל את רק את זה? אני מחוברת. זה מגיע ישר מאיטליה, מה זאת אני יבואן. במחיר של זה אני נותן לך 2 קופסאות. לא חשוב לי כסף. אז 3. בוא קח, אתה יודע מה? בוא. אז 20. אם אני משכנע אותך, אני משלם לך על העגלה גם. איך אני איתך? טוב מאוד. מי יבואן? דולצ'ה, תעשה ככה. תגיד לי מה יותר טעים. יש לי שאלה אלייך, אני רואה שאת לוקחת קפה נמס של עילית. חכי רגע. רגע, אני רוצה להציע לך משהו. וואו, איזה טעים. אני שותה את זה גם בלי סוכר. או בייבי. רגע. ספור עד 3. בבקשה. לא, אבל שם היבואן. זה מגיע ישר מאיטליה. רגע, ואם אני מציע לך את זה, באותו מחיר, לא לוקח? את כל הסוגים של הנס קפה, אין לזה תחליף. קח בחינם. בחינם לא לוקח. קח אותו בחינם. קח אותו. אני נותן לך, הנה, בוא הנה, קח אותו. קח את זה. יותר מ-45% מהישראלים בוחרים לשתות קפה נמס עילית, וכנראה שאף אחד מהם לא היה מחליף אותו באף קפה אחר בעולם. לוקח אותי סיבוב?